ללכת שבי אחרייך, לנשום את השמש הצורב, לחלום אותך מול שמייך, לכאוב אותך ושוב להתאהב. כמה שירים של כאב ותקומה נכתבו לארץ הזאת. חודשי ניסן אייר במעגל השנה העברי מביאים עימם אל הכיתה את הכותרת רבת המשמעות משואה לתקומה. כותרת שמזמנת מגוון תהליכים לימודיים בכיתה. ביחידה הזו נכיר את עיקרון האינטרטקסטואליות בהוראה, ונבין איך ניתן לעצב בכיתה חוויות משמעותיות וייחודיות סביב הכותרת הזו, באמצעות שימוש במתודת הדיאלוג עם הטקסט. אינטרטקסטואליות בא לידי ביטוי בדרכים שונות. למשל, באופן שבו טקסט שנלמד בכיתה מתכתב עם טקסטים אחרים שנלמדו או שמוכרים לתלמידים. דוגמה לכך ניתן למצוא בשיר "אחי גיבורי התהילה", שיר שללא ספק מתאים להילמד ביום הזיכרון. הבט גור אריה יהודה, עולם ומלואו לרגליך, חופה מעליך, הודה וכבודה תספר אגדה אודותיך. אחי הרביעי אלעזר, אל ארץ חרמון העפלת, מול נס האומה בראשו של ההר, חרישית דמעותיך גלגלת. השיר הזה מתכתב עם דמויות היסטוריות ופועלן. בני מתתיהו הכהן, שמתוארות בטקסט אחר, ספר המכבים. המפגש בין השיר לבין הטקסט האחר הוא מפגש אינטרטקסטואלי, והוא מייצר משמעות חדשה שמומלץ לאפשר לתלמידים לנסח אותה בכיתה. אינטרטקסטואליות יכולה להתבטא גם במפגש של חוויה אישית עם טקסט שנלמד בכיתה. טקסט עשוי להצית אצל תלמידים היזכרות בחוויה, באירוע, במושג שפגשו. כך גם עשוי להיווצר שיח בין התלמידים לבין משמעויות שונות שנמצאות בטקסט. השיח במקרה הזה הוא ביטוי לאופן שבו טקסט פוגש את הסיפורים האישיים של כל אחד מאיתנו. סיפורים שגם נקראים בשם טקסטים. כדי לאפשר לתלמידים לזהות קשרים בין טקסטים או זיקות בין רעיונות שמתוארים בטקסט לבין חוויותיהם האישיות, חשוב לפתח בכיתה תרבות שבה תלמידים מנהלים דיאלוג פנימי ואישי עם טקסטים. איך מפתחים תרבות שכזו? מתודת הדיאלוג עם הטקסט עשויה לסייע בכך. ביחידה הזו נדגים את עיקרון האינטרטקסטואליות בהוראה, ונכיר דרך שבה תלמידים יכולים לקיים דיאלוג משמעותי עם טקסט בעקבות הכותרת משואה לתקומה.